משלף אנשים שמגדירים אותי חברה, אבל אם מישהו פה נותן זה כדי לקבל בחזרה. הם אוהבים אותי היום אולי כי אין להם ברירה, אתה היחיד שלא מוחק פה אנשים על עבירה. אמן וכולם יאהבו אותי ככה כמו שאתה, כמה רחוק מצאת את האחלה. אוהב אותי בחזרה בלי פחד, בלי הגדרה, בלי לחכות שאני אשיב ומה אוכל בכלל לתת לו בתמורה. השיעור של החיים שלי אתה הפסקה, גאווה שלי למד אותי לחיות בענווה. אתה הנחת בחיים שלי ובתוך העשייה, אני לא שוכחת שבסוף זה רק אתה. האהבה שלי וכמה מיוחד